שלום לכולם. קודם כל כבר עברתי, ברוך השם, כבר הרבה יותר טוב. אז קודם כל, המון תודה לחברת אמיגו, זה אתר באינטרנט. כל הפרטים, הלינק, איך נכנסים, איך הכל, יהיה בסוף, בקליפ, בסוף, חבר'ה, שימו לב. אני מסבירה הכל, מצלמת את הכל, איך, כמה ולמה. זה אחד. שתיים, לצערנו, הקופסת מתכת כרגע אזלה, אבל כמובן נשארו קלפים. בלי כל קשר, זה חנות שיש שם המון המון דברים כיפים ומגניבים. אז כל הפרטים האלה בסוף, והמון תודה. בואו נפתח את החבילה המדהימה הזאת. הייתי כולי התרגשויות, למרות שהייתי חולה. בואו נתחיל. וואי, אני באתי לפתוח. אנג'ל, לא מפסיק להלל. אנג'ל, לא להתחיל עכשיו. וואו, איזה שקית. רגע. אז קודם כל, המון המון תודה, המון תודה. אני נורא אוהבת לעשות שיתופים ולעזור לחנויות ולחברות, ובעצם זה חלק, זה חלק. וואו, וואו, וואו. וואו, משהו, יש פה עוד הפתעות. אוקיי. שלחו לי איזה משהו. זהו, יש לנו שקית ענקית, יש פה עוד משהו? לא, לא, לא. וואו, פוקימון. ויש פה איזה משהו חמוד ששלחו. מה זה? עוד מין סופר גול. מין מתנה כזאת שאולי מקבלים בזמן שאם אתם מזמינים משהו מהם, שזה מאוד נחמד. הרבה שואלים אותי איפה אפשר לקנות קלפי פוקימון. אז בבקשה. או, אז יש לנו גם סופר גול. מעולה, מעולה. ומה זה? זה חמוד נורא. אוי, תודה גם לכם. אז כמו שאמרתי, אני מאוד אוהבת לעזור לחברות, לחנויות, באמת באהבה ובכיף אני עושה את זה. אוי, איזה מאמי, איזה מדבקות. יו, איזה חמוד. תראו איזה חמוד. איך רואים? זה נראה שרואים מעולה. קודם כל, אני הרי עם משקפיים מקרוב, והמצלמה הקודמת, איך שראיתי, בקושי ראיתי מה צילמתי. ועם הזמן זה התחיל מאוד מאוד להפריע לי. פה המסך הוא הרבה יותר גדול. אני צריכה גם לקנות החוט לחבר ממש למסך מחשב, אני לא יודעת שיש את האופציה הזאת, האמת. אבל, אוי חמוד, תודה רבה, אבל אני רואה מה אני מצלמת, זה נראה ממש טוב. בטח אתם רואים את כל הפשלות באצבעות שלי, אבל זה לא חשוב כרגע. מה שיש לנו פה, חבר'ה, מאוד מאוד מרגש. זה לא מוצאים בכל מקום. לא בפריק ולא בנקסוס, שזה המקומות העיקריים שאפשר למצוא קלפי פוקימון. אבל לא כולם יכולים להגיע, ואני לא יודעת אם הם עושים משלוחים. אני חושבת שאתם צריכים פיזית להגיע אליהם. אז למי שלא יכול להגיע, למי שלא יודע איפה לקנות, מי שרוצה, חבר'ה, פה יש הכל. אני אשים לינק למטה, תשימו לב בריבוע הזה, יש גם את האינסטנגרם שלי, יש גם את הפייסבוק שלי, ושם אני גם רושמת המון פעמים פרטים, או שימו לב להודעות שאני שמה, שימו לב, אתם לא תמיד שמים לב. חבר'ה, יהיה את הלינק שלהם, את האתר, תלכו תסתכלו, יש שם קלפי... חבר'ה, אוקיי, אוקיי, תראו מה הגיע, אני הזמנתי קופסת פח, וואו, וואו, אז יש שם כל מיני סוגי פחים, אז כנראה זה מה שהם בחרו, וואו, אז כן, אין לי את ה... חבר'ה, אני מצטערת, אבל מסתבר שהפח עצמו אזל, אבל הקלפים יש קלפים. הפח לא. ה-X הזה, ויש פה 4 בוסטות. מי שזוכר שפתחתי את פיקאצ'ו, שבמקרה היה באיזה כנס.
וואו, אני מקווה מאוד שבפנים מה שהולך להיות לנו, יהיה לנו הפתעות גדולות. בואו נפתח. רק שנייה, רק שנייה. וואו, איזה כיף, איזה כיף. כאילו, אני לא יודעת איפה אפשר להשיג את הקופסאות האלה. שוב, באמת לא בכל מקום. אני ראיתי אותם פעם בכמה מקומות, אבל מאוד קשה כבר, אני כבר לא מביאים אותם. הרבה חנויות הפסיקו להביא דברים של פוקימון, מכל מיני סיבות, אבל יש להם דילים לא רעים. אני ראיתי שם דילים לא רעים. אתם יודעים מה, אני אפילו אנסה לצלם לכם את הדף שלהם, אוקיי? שתוכלו לראות על מה מדובר. כמובן יש פה את התמונות. אז כן, 3-4, רגע, אני רוצה, רק שנייה, לקרב, יופי. ואני עדיין רוצה, 3-4 ו... וואו, איזה קלף מאלף, איזה EX מאלף, וואו. וואו, למרות שחשבתי שתגיע קופסה אחרת של צ'ארזארד, האמת אני חושבת, אני את האמת, עכשיו שאני רואה את הקלף, וואו, יש לי כבר כמה צ'ארזארים ואת את, אותו אין לי בכלל, בכלל, וואו וואו, הוא כל כך יפה, תראו איזה מבריק, רואים את הברק במצלמה הזאת? אני באמת רוצה לראות איך רואים את זה במחשב, ביוטיוב, שאני אעלה את הכל. וואו, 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 וואו. כמובן, אני צריכה סליב. או, יש לנו קוד. אני לפעמים עוד שומרת את הקודים. אני אומרת, אולי יום אחד אני אצליח לשחק, ובוא נראה איזה חבילות אנחנו מקבלים. אחת. שתיים. וואו. What the hell? וואו. וואו, איזה חבילות, רגע. יש לנו, אלה אותו דבר, אלה שניים שונים. אוקיי, וואו, זה אף פעם לא ראיתי. וואו. עכשיו, מה הכיף בקופסאות האלה? גם עכשיו אם תלכו לפריק או לנקסוס, עם כל האהבה שלי, לא תמצאו את החבילות האלה. זה חבילות כבר ישנות. עד כמה שידוע לי, מאוד קשה להשיג אותם. ובקופסאות כאלה ובקלפים שהם מוכרים בחנות, באמת יש שם דברים שאני אישית ארצה עוד. באמת קשה להשיג. וואו. איני את זה בכלל, אני לא חושבת, אולי יש לי את זה, אני לא זוכרת שנתקלתי. אוקיי. וכמובן פה יש קופסת יחסון נהדרת. נשים פה. את האמת, אפשר לעשות מזה איזה מין משהו. איזה יופי. שרוצה לתלות את זה או משהו, סתם. אוקיי. בואו נזיז את זה. אופסה. נשים את זה ככה ליופי. ונתחיל. דווקא את זה אני רוצה להשאיר לסוף. אז בואו נתחיל מזה. אני רוצה לשמור כמובן על המעטפות. אנחנו נחתוך מלמטה. אוי, הייתי צריכה עוד תה. קדימה, לפני שאנחנו מתחילים את ההתרגשות, אני, קשה לי שאני מדברת קצת. אני מאוד מתאמצת בשבילכם. כי לא רציתי לחכות עם הקופסה הזאת עכשיו לכמה ימים ואולי שבוע עד שהקול שלי יחזור. אני גם לא הייתי יכולה להתאפק. אז חבר'ה, היום השני לראשון 2017, זה מטורף. אני הולכת להכין לי שתייה, תה, ואנחנו מיד נשוב לפתיחה המטורפת הזאת. אני מתרגשת בטירוף ולא בא לי שזה ייגמר. אוקיי, חזרתי. הנה התה. סופרמן שלי שייתן לי כוח מעולה. אוקיי, בואו נתחיל.
בבקשה, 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 בבקשה. מי שיודע ורואה את הסרטונים שלי של האחרונה, הקלפים שיוצאים לי הם... בואו נקווה שיש פה איזה EX full art או איזה משהו באמת שאין לי. EX אחד, תנו לי EX אחד שאין לי. אחד, אחד, ככה יפה, חתיכי. בואו נתחיל. אוקיי, זה קוד שאני אתן לכם. מעולה. 1, 2, 3, אם אני לא טועה. אורייט. רגע. על מה שיצא לי את ה-X הזה. Oh my god, אם כן. רגע, אני רוצה לקרב. יופי. אוקיי, טריינרים. סיל. ריקרדו. או, יש לי אותו. חמוד. אז החלפתי עליו. קופינג. וואו, רברס הלו. וואו, קלף יפה. וואו, אני לא סגורה אם יש לי אותו. אוי, זה הוויר. לא, אין לי אותו, אין לי אותו. וזה הלו. וואו, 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 קלף יפה מאוד. אולי לא EX, אבל קלף יפה מאוד. אני זוכרת שראיתי אותו איפשהו. לא, אני לא חושבת שיש לי אותו. לאחרונה החלפתי קלפים ואני פשוט לא זוכרת את הכל בעל פה כבר. אוקיי, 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 אבל קלף מאוד מאוד יפה. נשים בצד. זה ראיתם, נכון? מעולה. אני מקפלת. אוקיי, let's continue. אני לא נכנס לשמות, גם ככה אני מצוננת. לא רוצה להתבלבל בשמות, לעוות אותם. אתם מכירים שאני מעוותת את כל השמות. את רובם. טוב, אני אתן לכם גם, אתם יודעים מה, את זה אני אתן לכם את הקוד אחר כך, שבסוף. את האמת גם לא אכפת לי לברייקים. זה טריינר שאני נראה לי צריכה. אוקיי, אוקיי, זה אין לי. מה רוצה להגיד? לא זוכרת. אוקיי, אוקיי. For card of your deck you may. אוקיי, יופי, יש פה טריינרים שאין לי, והם יכולים מאוד לעזור. אוי, זה כמו קודם, חמוד. אוי, אותו קלף. אותו קלף? מה זה? מה קורה פה? זה גם חמוד. אוי, איזה מתוקים. אני אוהב את הקלפים החמודים. דיגליט. איזה קטע, זה ממש כמעט אותם קלפים. או, וואו. אוקיי. רברס. וואק, וואק, וואק. שוב, יש כאן קלפים שאני לא סגורה שיש לי, אבל יש פה הטריינרים האלה טובים. אני שמחה מאוד. יש חבילות שהקוד הירוק, מי שזוכר, קוד ירוק, זה אומר שיכול להיות ברייקים, רברס הלו, אבל לא EX'ים והכל. יש חבילות שזה לא קריטי, שבעבר זה לא היה משמעותי, אבל עם הזמן זה עשו את זה ככה. ומי שרוצה את הקוד, מי שרוצה את הקוד, לא, אמרתי בסוף, נכון, סליחה. אוקיי. טוב. מקווה שהחבילות הקצת יותר ישנות יעשו לנו את זה. רגע. אורייט, גם את זה אין לי! מעולה, זה טריינרים שאני...
צריכה אני כל פעם משנה את הדק שלי בטריינרים, ויש פה כמה שאין לי, שאני מאוד אשמח להוסיף, לשנות ולהוסיף. וואו. שוב, זה חבילות שאין הרבה. אני קצת ארחיק את הפוקוס, נראה את זה יותר טוב. מקווה שאתם נהנים מהצילום. וואו. וואו, וואו, וואו. וואו, אוקיי. אוקיי, אני מבסוטית על הטריינרים בינתיים. יש לי הרבה פה, כי החלפתי עם המון אנשים, המון אנשים על קלפים במרכאות הפושטים, אז הרבה קלפים של, שישנים, כאילו במרכאות ישנים, מעונות קודמות, אז יש לי די הרבה. לא הכל, אבל יש לי. אבל תמיד טוב לקבל את האיכות הטובה יותר. אחר כך נסדר. שיהיה איזה משהו, משהו שיקפיץ אותנו. או. רוורס ולא רוורס. רגע. באמת, בהתחלה התכוונתי לא לעשות סרטונים בימים הקרובים, אבל אין מצב שדבר כזה אני אוכל להתאפק ולא להראות לכם. וואו. וואו, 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 אין לי אותו. הלו. זהו. אוי. אבל וואו, הוא מיוחד, הוא יפהפה. הוא יפהפה. אוקיי, אוקיי. שתי הלו. בינתיים אין לנו שום מ-X, חוץ מ-X-N-S, איך שקוראים לו. אוקיי. יש לנו קוד לבן, כי... אמנם, אבל עדיין לא EX. חבר'ה, האחרון חביב. קדימה, אל תאכזב. הקופסאות האלה, אני עוד אוהבת אותם. עדיין, כי מקבלים כל מיני, אבל אי אפשר לדעת מה יצא בפנים. אי אפשר, זה בומרנג. מה שאני אוהבת בקופסאות האלה, שבטוח יש לכם EX אחד, בחבילה זה שאתם רואים, ואת הקופסה עצמה. יש להם גם שם מבצע של 5 חבילות ב-99 שקל, שזה ממש משתלם. זה אומר שזה 20 שקלים. שזה ממש ממש תשלם. אני מאוד אשמח למבצע הזה. אוקיי, רגע. יש, קוד לבן. לא התכוונתי לראות, אבל זה היה באינסטינקט. קוד לבן, אולי סוף סוף. אני שמה את שני אלה פה, נראה לי שעשיתי נכון, נראה לי, כן, אוקיי, שאני לא נציץ, שני אלה צריכים להיות בהם משהו, אני חושבת, לא שני אלה, שני, אוי נה ומיין, נראה לי התבלבלתי, רגע, לא, סליחה, כן, זה רגיל, זה שני אלה, סליחה. אוקיי. אוקיי. אוי, גם את זה אין לי. גם אותו, יש לי את הראשון. לא חושב שיש לי את השני. וראינו גם זה. מיהו. אוי, מאמי. אוקיי. יאללה, מה אתם אומרים? יקרה לנו מזל? יהיה לנו מזל טוב? בוא נזיז את הכל, והמתח גובר. פליז, ככה. פליז, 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 3-4. אוקיי. זה איזשהו סוג של נדיר. I don't know. אוקיי. זהו, האופציה היחידה. אם לא, לא נורא, לא נורא.
אנחנו עדיין, אני אז אמרתי באחד הווידאויים שלי שאני פורשת, אבל לא באמת. אנחנו נמשיך לחפש את הנדירים, אנחנו נעבוד קשה בשבילהם, אבל אולי בכל זאת יתמזל מזלנו. אחת, שתיים ושע, וואק וואק וואק, איזה בעשה. טוב, לא יצא לנו איזשהו EX. נו, מה לעשות, מה לעשות? מיסטר מיין. אבל יש לנו את ה-EX הזה, לפחות שאתם קונים את זה, אתם יודעים ב-100% ש-EX 1 יהיה לכם. אורייט. טוב חברים, אז עכשיו על כל השאלות ועל האתר וכל הפרטים הקטנים, אני מסבירה, אז אל תלכו לשום מקום. הלינק ואיך נכנסים לאתר. אוקיי חברים, אמרתי שאני אסביר, זה סתם סרטון שלי. אז מה שאני רוצה להראות לכם, שיורדים למטה, אוקיי, המון פעמים אתם רואים רשום פה את הפרטים, הפייסבוק שלי, של הדף של ה-MyKMT, הפתקאות MT, האינסטגרם שלי, אוקיי, אתם רואים, מקווה שאתם רואים, והמון פעמים פה, אתם רואים את זה? סימנתי בכחול, אני שמה, רגע, אני אקרב את זה לאט לאט, אוקיי, אתם רואים פה? אני שמה בדרך כלל לפעמים לינקים. לינקים לעוד סרטון, איזה, כל מיני דברים. לפעמים תשימו לב. אז פה רשום לינק, לחנות, בסדר? זה דוגמה על סרטון אחר פשוט, אבל זה הלינק. וגם, המון פעמים, אתם רואים פה? אני רושמת משהו ושמה לכם מודעה, עכשיו סתם כמובן. ויש פה גם, ליד הסימן שלי פה, אוי, שנייה, אתם לא רואים? איפה זה? ליד פה הסימן שלי גם יש לינק ויש לינק לחנות, אוקיי? אז תבדקו, אני שמה גם פה וגם פה, וברגע שאתם לוחצים על זה אתם מגיעים כמובן לחנות שיש פה המון המון דברים וגם דברי פוקימון, כמו שאתם רואים, תחטטו פה, תבדקו פה, יש להם המון דברים מגניבים. זה חדש, פיקאצ'ו, מחזיק מפתחות פיקאצ'ו, יפה. בוא נראה, ניכנס לזה סתם רגע. אוקיי, מגניב. רגע, איפה זה, איפה זה? יש פה משחקים, יש פה כל מיני דברים. רגע, זהו, ואיפה, אני רוצה להראות לכם את ה... איפה זה? את ה... כל המוצרים, רגע. הנה, פה בצד יש לכם נושאים שמסדרים לכם את הראש, ויש פה את האזור הזה של פוקימון. וואי, תראו מה הגיע, עוד כאלה חמודים. אז יש פה אזור של פוקימון, אוו מיי גאד, וואט? זה חדש חבר'ה, זה חדש, אפילו אני מופתעת. אוו מיי גאד, פוקימון כזה שוכב. מה זה, כובע? וואו, בוא'נה, זה יותר משוכב מהכובע שלי. יואו, איזה מגניב, יואו, איזה חמוד. אוקיי, אוקיי. כמו שאתם רואים, הקופסת פח שאני מציגה בסרטון נגמרה, זה פשוט נכתב, אבל יש עדיין קלפים וזה אחלה מבצע. יש בובות, יש חבילה של דק. אני אישית לא מכירה את החבילה הזאת ספציפית, אבל יכול להיות מאוד מגניב. בקיצור, זהו, ובאמת, אני, בקשה קטנה ממני, באמת אם אתם נכנסים לחנות וכבר מזמינים וקונים, תיכנסו דרך הלינק, זה גם עוזר לי וגם יעזור לכם. אז זהו חבר'ה, ותודה שוב, ביי ביי.